ברוכים הבאים למתחם האימונים של תנובה גו. האימונים לאנשים שלא מוותרים לעצמם. ביום אנחנו נעשה אימון בטן עם מישל טרוני. אהלן יבגני. אהלן מישל. אהלן אהלן חברים. אז כאן חברים, היום אנחנו נעשה 8 תרגילים ברצף, כל תרגיל 20 חזרות. חברים, חשוב לזכור לאורך כל האימון לשמור על בטן מכווצת כדי למקסם את העבודה. יבגני, נתחיל? אתה מוכן? אני מוכן. אתם מוכנים? 3, 2, 1, גו! נתחיל בכפיפות בטן עם רגליים מפוסקות באוויר כ-20 חזרות. קדימה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. חשוב לזכור להוציא אוויר כל הזמן. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. יפה מאוד. ועכשיו נעבור לאופניים בשכיבה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. להוציא אוויר כל הזמן, חבר'ה. כל הזמן. כל הזמן להוציא אוויר. 1. גו, מישל. גו, גו, גו. אל תיותר. 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, גו, גו, תן, תן. יופי. יופי. יאללה, פלנק. אוקיי, חבר'ה, עכשיו נעבור לפלנק סטטי במשך דקה. קדימה, תהיו איתי. בואו נשב נכון, קודם כל נמקם את עצמו נכון, נפרסק טיפה רגליים, טוסיק. ואגב, ישרים לגמרי, ככה, וקדימה, נתחיל עכשיו. תספרו דקה, תהיו רגועים, תנשמו אוויר, תחשבו שאחרי זה הבטן שלכם תהיה שטוחה ויפה, וחזקה הכי חשוב. תוציאו אוויר כל הזמן. חבר'ה, מי שקל לא יכול לעשות סופרמן, נשאר ככה. מי שמרגיש שזה קל לו, מי שקשה לו, שישאר באותו מצב. נשאר לנו בדיוק עוד חצי דקה. חברים, לא להישבר, לא להישבר, להיות חזקים. עוד שנייה הבטן שלכם תהיה כמו כבש. עשר, תשע, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחד. מצוין, חבר'ה, סיימנו. אוקיי, חברים, זה הפלנק למשך דקה. התרגיל הבא, עולרים. נשכב על הגב ונעשה 20 חזרות. קדימה, תהיו איתי. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, ועשרים. הופה! אוקיי, חברים, זה היה קל, אבל בואו נשום אוויר שנייה. וישר נעבור לפלנק צידי עם תזוזה, 20 חזרות. נשכב לגמרי על הצד, ונרים את הגוף מפה עד האמצע. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. מי שיכול להישאר ככה זה גם טוב, יותר קשה, ונמשיך. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, מצוין. ועכשיו נעבור פה לצד שני. תשמעו ממש אוויר בקטנה בין לבין. תכף יהיה לנו בטן חזקה, חבר'ה. עוד שנייה, פשוט עוד שנייה. וזה נגמר, קדימה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. שמונה. יאללה, מישל, אתה מוותר לעצמך. עשר, לא מוותר, בדיוק סיימתי, לא מוותר. בדיוק סיימתי. אוקיי. ועכשיו אנחנו נעשה את הרגיל הבא, נגיעות רגליים במצב סרטן. יאללה, קדימה. חבר'ה, עכשיו אנחנו נשב רק בעזרת הידיים והרגליים, טוסיק באוויר, וקדימה, יד נוגעת ברגל. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. תשע, עוד מעט זה נגמר. עשר, יופי, חצי דרך. אחת, שתיים, שלוש,
שתיים, אני באמת מרגיש סרטן, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשרים. אוקיי, חברים, סיימנו מצב סרטן, ומסרטן, אם אנחנו כבר אוהבים בעלי חיים, נעבור ישר למצב פינגווין. שימו לב, חברים, מה שאנחנו עושים זה שורבים על הגב לגמרי, רגליים טיפול בקופלות, ואנחנו מדמיינים שאנחנו נוגעים בנעל שלנו. הולכים לצדדים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, אחת, שתיים, לא לשכוח לנשום אוויר כל הזמן. שש, שבע, שמונה, תשע, ועשרים. אוקיי, חברים, סיימנו עם פינגווין, סיימנו עם כל התרגילים. אני ממש גאה בכם, אני מקווה מאוד שעמדתם איתי באימון. היה לי מאוד כיף איתכם, ואני מקווה שלא נשברתם. כל הכבוד, מישל, לא ויתרת לעצמך. לא ויתרתי לעצמך. וגם אתם לא ויתרתם לעצמכם, וגם עשיתם את האימון.